בחזרה מג'יי כהן, מרים את השלשה דני אבדיה, מטויק! דני אבדיה הגיע, יש לו 7 נקודות, 9 כבר מתגודדים סביבו, דייביס! עבירה, חסימה נהדר של אבדיה, שם שולחת את דורסי לאחד על שניים, מחליף ידיים, שם את הסל והולך אל הקו. גבוה, והפועל תל אביב הולכת פנימה לטליב זנה, נכון? שיר יופי לדורסי, שמשיר יופי לקלויאר, שמשיר יופי לסנדי כהן, שמשיר יופי לדורסי. כמה סבלנות, ובסוף מוצאים את השחקן הפנוי. זנה, רואה 4 צהובים מולו, כמעט בורח לו הכדור. סוף שעון, מדר חייב לזרוק! ים הדר עם שלשה מהליגה שאליה הוא שואב. בלתי עם זנה, שכמעט לוקח לו את הכדור. הנה עוד דיבוד צהוב, סק הנרי, לאחד על אחד מול דורסי. הצליח ליצור את הספייס ולהתרחק גם מדני אבדיה ועם יד שמאל ארוכה. מדר, מקפיץ לעצמו על הרגל ודורסי עכשיו רץ קדימה. דורסי משאיר את כל האדומים מאחוריו, דורסי עולה גבוה ותראו את החסימה הזאת של דייביס. אסטרון נפלטה לשריקה, תראו עכשיו את החסימה של הפלייאוף הזה. ג'ורדן דייביס הוא אטלט על, אטלט על. לא מדבר עכשיו על הכדורסל ועל הדברים הטובים שהוא עושה והדברים הפחות טובים שהוא עושה, אבל לנטר. ודורסי אחד, 4 שניות, צועקים לו זרוק מהספסל הצהוב, זורק על הבאזר, שם את השתיים! טיילר דורסי שאב את הנקודות האלה. ממש. אבדיה, איזה יופי הוא מגיע עם קצת יורוסטפ והרבה כוח. עד הטבעת. אבדיה. רוצה לבד, יודע למה דני אבדיה. אתה יודע מה זה היה עכשיו. דבר, יתרון C לצהובים, גם אחרי הזריקה ה-13 של סקנדרי. מכבי תל אביב, מנצחת 2-1 בסדרת רבע הגמר את הפועל תל אביב.